מה שלומכם? זאת אני, תמר, הבלשית תמר. אני בדיוק חוקרת אלומה מסתורית. אבא שלי, קפטן יום שלישי, נעלם. אבל אל תדאגו, בלשית סופר על שכמוני פותרת כל תעלומה. תראו, מצאתי רמז, הרגליים של אבא. בא לי רעיון, יש לי פתרון. וואו, השרוול הזה ממש ישן. חייבים לקחת אותו לפח. לא, לא, אני חדש, אני חדש, לא לפח. אני חדש, אני שרוול חדש לגמרי, מהניילון. לא, צריך לראות אותך. אני אומר לכם, אני חדש לגמרי. אבא, עבדתי עליך, מצאתי אותך. שוב תפס אותי. הבלשית אמר, אין שום ספק שאת בלשית סופר דופר שמופר על. קפטן יום שלישי. הבלשית אמר. הבלשית אמר, בואי נצא לפתור תעלומה. קפטן יום שלישי, תן לי למשל דוגמה. מה כתום, מופצני ועגול. ברעיון, יש לי פתרון. כדורסל. מה גדול, טעים לאכול. ברעיון, יש לי פתרון. צמר גפן מתוק. איזה כיף לפתור תעלומות. את וגם אני יוצא. תמר הבלשית וקפטן יום שלישי, בהרפתקה ספורטיבית. קפטן יום שלישי. כן. לאן אנחנו הולכים היום? אבא. את בטח מתרגשת. במקום נפגוש רשת. הגיבורות הן הרגליים, וירוק ממלא את העיניים. תעלומה מסובכת מאוד, אבל אל תדאגו, כי אני ואתם סופר דופר שמופר בלשים. יחד נפתור את התעלומה. את בטח מתרגשת, במקום נפגוש רשת, הגיבורות הן הרגליים, וירוק ממלא את העיניים. רשת, רגליים, ירוק. בא לי רעיון, יש לי פתרון, טיול. אנחנו נצא לטיול ביער הירוק. הרגליים כמובן נטייל בהן. נעלה על ההר ונרד ממנו. ובלילה נקים אוהל. לאוהל יש רשת מיוחדת שמגנה מפני היתושים. איזה כיף, אני הכי אוהבת לטפס על ההר הכי גבוה. קדימה, בוא נלך למכולת. קדימה. במכולת נאסוף את הרמז הראשון. אני בטוחה שהרמז יהיה ספר טיולים, ובו המסלול הכי מתאים לטיול. רגע, איפה המשקפיים שלי? אבא. אוח, נהדר. קדימה. משקפיים בטטה. דפלה? דפלה. אוי, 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 אוי. שלום, תמרי, שלום, קפטן יום שלישי. אני לא שמעתי שנכנסתם. כן, אני רק אלך לאסוף שני דברים. אבא חושב שאני לא יודעת לאן אנחנו הולכים היום. אבל כבר פתרתי את התעלומה. סבבי, קולרבי! היום אנחנו הולכים לטיול. טיול? טיול? שמעתי נכון? כן, הטיול שאתה ותמרי וסבא. לא, לא, איזה טיול? מה פתאום טיול? באמת טיול. לא, אני אמרתי טלטול. טלטול, כן, כן, כן. אני אתמול הלכתי לספרית שלי, ביקשתי ממנה שתעשה לי טלטול בשיער. מה יצא? קרזול. לא מבין בזה. כן. כן. אני בטוחה שהוא מחפש עכשיו ספר טיולים. היי, בגדי ספורט, נהדר. שיחה תמרי?
רגע, אני צריך לאסוף עוד משהו. החמס הוא בכלל לא ספר טיולים, הוא בגדי ספורט. חמס חשוד מאוד. חשוד מאוד, אבל גם שימושי שתדעי לך. יש לי כמה סטים של בגדי ספורט. יש לי כחול, יש לי צהוב, יש לי ורוד מהמם, יש לי שחור, ברור. אבל איך בגדי ספורט קשורים לטיול? לא צריך בגדי ספורט שיוצאים לטיול. אם כבר, צריך בגדים חמים ללילה. טיול הוא לא הפתרון של התעלומה. זו מסקנה בכלל לא נכונה. נו, אז מה? אני תמר הבלשית, בפתרון תעלומות מומחית. אז מה קפטן יום שלישי מתכנן היום? רשת, רגליים, ירוק, בגדי ספורט. הוא בא לי רעיון! יש לי פתרון! טרמפולינה! הטרמפולינה עשויה מרשת גדולה גדולה, וקופצים בגבוה עד השמיים. חייבים להשתמש ברגליים כדי לקפוץ. הטרמפולינה נמצאת בפארק, בין העצים, כלומר, הכל ירוק מסביב. וכמובן, בגדי ספורט, שיהיה נוח לקפוץ ולהתגלגל. איזה כיף, אני הכי אוהבת לקפוץ בטרמפולינה גבוה ולעשות סלטה סופר דופר שמופר גבוהה. קדימה, לבית של סבא. קדימה. אצל סבא נאסוף את הרמז השני. אני בטוחה שהרמז היא הכובע, כדי להגן על הראש מפני השמש. כשיוצאים לפארק חייבים כובע. ביי דפנה. ביי תמרי. ביי דפנה. ביי קפטן יום שלישי. כמובן. נקי. יש לי, יש לי את המנגינה, אבל היא לא לגמרי מוכנה. נא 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 נא. היי, תמרי הבלשית, מה שלומך מתוקית? שלום קפטן שמפטן, אני הולכת לחפש את הרמז האחרון. בבקשה, קפטן יום שלישי, שלום גם לך, מה שלומך? מה זה, מה אני רואה? אתה כותב מנגינה. כן, אני רוצה לכתוב מנגינה עם סלסול, ויוצא לי רק ערבול. נו, אז אני אעזור. כן? בצעירותי ניגנתי על חצוצרה, ואם יורשה לי להעיד, הייתי מנגן בכלל לא רע. קבל את ההתחלה. הולה! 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 תודה, תודה, זה יספיק לנו. כן, האמת אפשר להמשיך ככה כל היום. עדיף שלא. רד למרתף. אני ארד למרתף. בהחלט. הולה! קפטן שמפטן, אני כבר יודעת מה הרמז האחרון. נו? כובע, אבל איפה הוא? כובע הוא לא הרמז האחרון, הוא בכלל לא קשור לפתרון. אם זה לא כובע... כן. מה הרמז האחרון? הרמז האחרון, אם אני צודק דקדוקית, מתחרז עם המילה איטלקית. חרוז למילה איטלקית. כן. שקית. לא. פתקית? לא. משרוקית, זה הרמז האחרון. כל הכבוד הבלשית, תמר, איזה כישרון. ועכשיו, ארד למרתף, אל אבא אצטרף. יהיה לנו שם כיף. משרוקית? מעניין מאוד. בלשים ובלשיות. יש לי הודעה סופר דופר שמופר חשובה. התעלומה עוד לא נפתרה. יש לנו הרבה עבודה. רשת, רגליים, ירוק, בגדי ספורט. נו, אז מה? מתחילים מההתחלה. וחושבים, וחושבים. וחושבים, וחושבים, וחושבים. וחושבים, וחושבים. וחושבים, וחושבים, וחושבים. מתרגלים ופותרים. בא לי רעיון. מה? מה?
מגרש הכדורגל עשוי מרשת גדולה מאוד. נכון. הרגליים הן הגיבורות של המשחק. הן בועטות חזק חזק את הכדור לתוך השער. נכון. מגרש הכדורגל הוא ירוק. בגדי ספורט, כמובן. כדי לשחק כדורגל צריך שיהיה הכי נוח שאפשר. נכון. ושופט הכדורגל חייב משרוקית. כדי להודיע לשחקנים מתי יש הפסקה ומתי יש פנדל. תודה. קפטן יום שלישי. אנדל שמרטר. על המתיחות. אחת, שתיים. אחת, שתיים. אחת, שתיים. אחת, שתיים. אחת, שתיים. אחת, שתיים. עלה אליי. עלה אליי. תכף יש לנו את המשחק הכי חשוב של העונה. נכון. אנחנו יכולים לנצח. יכולים. קבוצת בטטה! תודה שעזרתם לי בלשים ובלשיות. נתראה בפעם הבאה. הופה. קדימה. גבירותיי ורבותיי, המתח קורע את האוויר. האם תמר תצליח להבקיע גול או שהשופט יפסול? של תמרי, הגביע של תמר. אפשר? כן, אולי. ניק ג'וניור.